ערב טוב לתלמידי שנה במתמטיקה. אנחנו היום נמשיך לדון ביחידות 1-2 מן הנקודה שבה הפסקנו במפגש הקודם, שבו אני מזכיר לכם הספקנו לטפל במושגי היסוד שלה, של תורת הקבוצות שאנחנו לומדים. דיברנו על איברים, על קבוצות, שייכות, הכלה ושוויון קבוצות. ועכשיו הייתי רוצה אולי כתזכורת קטנה לפתור שאלה פשוטה שעוסקת עדיין במושגים הישנים, אבל יש בה קצת לוגיקה שרצוי שאנחנו נקנה לעצמנו. אז הנה השאלה. אז מה אתם חושבים על הטענה הזאת? האם היא נכונה או לא? זה לא משהו מסובך, הייתי מצפה שיתדעו לענות על כך. נשמע תשובה מלוד. בבקשה. כן, בבקשה. זה לא נכון. זה לא נכון לגמרי. כי יש, יכול להיות שיש איברים ששייכים גם לזה וגם לזה. פשוט לא כל האיברים ששייכים גם ל-A וגם ל-B. אני לא יודע, לא השתכנעתי. אני אומר לך שתמיד אם שתי קבוצות הן שונות, אז אין להם איברים משותפים בכלל. זה מה שאני רוצה. או, זאת התשובה. אז תביא דוגמה. אוקיי, אם A שווה ל-1 ו-2. כן. ו-B שווה ל-2 ו-3. כן. אז זה קבוצות שונות. נכון. אבל אבל קיים איבר, יש איברים ששייכים גם ל-A וגם ל-B. נכון. יפה. כן, איבר 2. נכון. נכון. טוב, תודה רבה. עכשיו, שימו לב, זאת טענה מאוד פשוטה. ואפשר להתחיל ולספר כל מיני סיפורים, אבל באף אחד מהם לא יהיה טעם,
למעט אותו סיפור שיביא דוגמה נגדית. הטענה כפי שהיא מנוסחת, אפילו שלא כתוב כך, כלומר, כתוב פה UA ו-B קבוצות שונות, אבל אנחנו מתכוונים לכל שתי קבוצות שונות שבעולם. הטענה היא טענה כללית שאין מגבלות, שאין ניסיון להגדיר את הקבוצות האלה באופן מסוים, כן? בעזרת דוגמאות, אז הכוונה לכל שתי קבוצות שהן קבוצות שונות, ואנחנו צריכים להראות שבמצב כזה הקבוצות הללו, לכאורה, אין להם איבר משותף. אז התשובה היא זה לא נכון, ומביאים דוגמה נגדית, וזה הכלל, כשיש לכם טענה שמנוסחת כטענה כללית, כדי להפריך אותה מספיק, אבל לא רק זה, אלא חייבים להביא דוגמה שמפריכה אותה. לא כל מיני הסברים שאולי נכונים, אולי לא, שמתיישבים עם האינטואיציה שלכם ואולי לא עם האינטואיציה של אנשים אחרים, אלא ברגע שהבאתי דוגמה, גמרתי את הסיפור. ואל תשכחו זאת בכל מצב שיש לכם טענה כללית. אל תתחילו לספר סיפורים. את הסיפורים הללו תספרו לעצמכם כדי שמתוכם אולי תצליחו להוציא דוגמה נגדית מתאימה. יש עדיין הצבעות מראשון מבאר שבע. אם לא התכוונתם להוסיף משהו, אז בבקשה, שולמית חמש מבטל את ההצבעה. טוב, אז עכשיו אנחנו נמצאים בדיוק באותן הנחות ש-A ו-B קבוצות שונות. האם נכון לומר ש-B? אז תחליטו אם זה נכון או לא, אם כן להוכיח ואם לא להפריך. יש לנו כבר מצביעים וזה סימן טוב, אז נתחיל מראשון, בבקשה. שלום, מה שהטענה הזאת בעצם אומרת שכל האיברים שיש ב-A נכון. הם לא ב-B, אבל ניתן ש... לא, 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 זה... קודם כל מה שאמרת זה לא נכון. מה שאמרת זה לא נכון. מה שכתוב פה קודם כל זה ש... זה ש-A לא חלקית ל-B. מה זאת אומרת? זה לא אומר שכל איבר של A לא שייך ל-B. לא, אני אמרתי שכל האיברים של A לא קיימים ב-B. זה לא נכון. אולי יש איבר אחד שכן קיים. לא, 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 לא הבנת. עוד פעם. מה שאמרת זה לא נכון. עוד פעם, מתי A חלקית ל-B? אם לכל... נכון, נכון, מתקיים X שייך ל-B. עכשיו בואו נשלול את זה, A לא חלקית ל-B מתי? אם? A לא שווה ל-B קודם כל. זה לא מעניין כרגע, תשלול את מה שכתוב פה. לא. ואם כל, אם אין X ששייך ל-A, שהוא שייך ל-B? לא. אם קיים X1 של B, אם קיים, לא נכון. עדיין. ומה שקראתי מההתחלה. לא, טעית. עדיין. עוד פעם, מה זאת אומרת של, מתי הטענה הזאת לא נכונה? אם לא כל איבר של A, כן? מקיים את הדבר הזה, כן? מה זאת אומרת לא כל? זאת אומרת שיש איבר ב-A, כך ש-X לא שייך ל-B. שים לב לשלילה של טענה כללית. אוקיי? זה מה שכתוב פה. כשאומרים לך ש-A לא חלקית ל-B, מתכוונים שיש איבר ב-A, שלא כן, מקיים את התנאי הדרוש בהכלה. זאת אומרת, יש איבר של-A שלא שייך ל-B. כן? יכולים להיות גם איברים של-A שכן שייכים ל-B. עכשיו, לא נתנו תשובה לשאלה, האם זה נכון מה שכתוב, האם זה נכון ש-A לא חלקית ל-B, שיודעים ש-A ו-B שונות, או שמה זה לא נכון. נשמע המשך מאשדוד, בבקשה. הלו. בבקשה. הדוגמה הקודמת שנתנו לפני כן של A עם איברים 1, 2 ו-B, איברים 2, 3, היא דוגמה נוספת
כך שאם A לא מוכלת בתוך B, זה לא אומר בהכרח שהקבוצות שונות. אתה הפכת את ה... קודם כל, הפכת את, את השאלה שלנו. השאלה שלנו הייתה שאם A שונה מ-B, וזה ידוע, כן? זה הנתון, אז בהכרח A לא חלקית ל-B. אז הדוגמה הקודמת מראה ש-A לא... בדיוק את מה שמעת. אני חושב שלא. בדוגמה הקודמת, מה שקורה זה ש-A שונה מ-B. נכון? וגם, לפי דעתי, A לא חלקית ל-D. מה זה מראה לנו? נכון. שמה? שהטענה היא נכונה? צריך לחשוב. או, זה כן. אבל דוגמה שכביכול מאמתת את הטענה, היא לא מבטיחה שבכל דוגמה אחרת שנבחר הדבר הזה יהיה נכון. זאת אומרת, שאם אנחנו טוענים שהטענה היא נכונה, אז... עלינו להביא הוכחה כללית לכך ולא להסתפק בדוגמה אחת. אוקיי. טוב, אז נמשיך לחפש את התשובה. תודה. טוב, אנחנו הגענו למצב שאני מקווה כך, שאנחנו הבנו את הנתון, זאת אומרת ש-A שונה מ-B. הבנו מה רוצים להראות כביכול, ש-A לא חלקית ל-B במצב כזה, וגם הבנו שהדוגמה הקודמת לא כל כך עוזרת כאן. אז נשמע תשובה מירושלים, בבקשה. אפילו שיש קבוצות שונות, אפילו אם A יגיד קבוצות שונות, זה לא בהכרח ש-A לא תהיה חלקית ל-B. ככל ש-A תהיה בקבוצה 1-2 ו-B יהיה 1-2-3, אז היא תהיה חלקית ל-B והם יהיו קבוצות שונות. יפה. אז נבחר... למשל, A שווה, תודה, 1-2, B שווה 1-2-3, אז כמובן ש-A שונה מ-B, אבל A חלקית דווקא ל-B, כן? לכן הדוגמה הזו מפריחה את הטענה. הנה, יכול להיות ש-A שונה מ-B, בכל זאת A לא חלקית ל-B, וזה מפריך את, את מה שנטען כאן לכאורה, שלכל שתי קבוצות שונות חייב לקרות דבר כזה. אז לא. ויש עוד הצבעות מראשון ורמת גן. וסעיף האחרון, שנוגע לקבוצות שונות, שוב באותה הנחה, האם נכון לומר שקיים איבר X ששייך ל-A ולא שייך ל-B, וקיים איבר של B שלא שייך ל-A. אז בא מרמת גן, בבקשה. אני יכול לפתור את זה פשוט, זו דוגמה פשוטה. אם A יהיה 1, 2 ו-3, ולעומתו B יהיה 2, 3 ו-4, קיים איבר ב-A שהוא 1, שהוא אינו איבר ב-B, וזה קיים איבר 4, שהוא אינו איבר ב-A. שהוא ב-B, זה אינו קיים ב-A. נכון. אז שוב טענה לא נכונה, אנחנו נפריך אותה, כרגיל, מפני שזאת הייתה טענה כללית, נפריך אותה על ידי דוגמה נגדית. שוב נבחר A, אפשר להסתפק בפחות. אני אתן לכם דוגמה... לא, רגע, אני לא משוכנע
הבנתי טוב את הדוגמה הקודמת, אני מקווה שהייתה בסדר. טוב, בואו נחזור עליה, כי אני חושב ש... אני חוזר לרמת גן. כדי לשמוע אותה שוב, את הדוגמה הנגדית. אמרנו שזה נכון, טענה נכונה. אז אני לא הבנתי אותך היטב. נכון או לא נכון? לא, אתה הבאת דוגמה, נכון? דוגמה ודאי לא יכולה להיות... דוגמה. יפה, נפלא. דוגמה היא לא הוכחה לטענה כללית. נכון? זאת אומרת, אם אתה תראה לי עכשיו שקל ותגיד יש לי מיליונים, כן? כי כפי שיש לי את השקל, אז יש לי עוד יכולת שיהיו לי הרבה אחרים, כן? זה עדיין לא הופך אותך למיליונר. אתה צריך לראות את כולם. אז לא עשית את זה. אני אומר לך שקיים דבר כזה. זה שקיים שקל אחד, כן? זה לא אומר שלא כל השקלים שלך. נו, אבל אתה שאלת כאן אם קיים דבר כזה. קיים דבר שיוצר דבר כזה. קיים דבר שיוצר דבר אחר. הראיתי לך שדו קיים את המצב שיוצר מצב אחר. הראיתי לך שיש אחד שהוא ב-A והוא לא ב-B, ויש ב-B איבר שהוא 4, שהוא אינו ב-A. זה נפלא, אבל זו רק דוגמה אחת. הטענה מדברת על כל שתי קבוצות שונות זו מזו. נכון? אז דוגמה אחת לא יכולה להוכיח זאת. אתה צריך להביא הוכחה כללית. תודה. אז בואו נשמע עוד תשובה הפעם מירושלים. בבקשה. שייך שאם נאמר שב-A יש 1 ו-B יש 2, אז X, זאת אומרת, אז ה-1 זה דבר שהוא שייך רק ב-A ולא ב-B, ו-2 זה דבר שיש רק ב-B ולא ב-A. ומה השגת בזה? הבאת דוגמה, כן? שמראה שהטענה היא נכונה לכאורה, כן? בדוגמה הזאת. אבל השאלה היא מה נעשה עם כל הדוגמאות שבעולם של קבוצות שונות זו מזו? מה נעשה עם קבוצות אחרות? יש כל כך הרבה. הטענה היא כללית. הנה, הטענה היא כללית. לכל A ו-B, כן? אם A שונה מ-B, אז, כן, קיים X ב-A, כך ש-X לא שייך ל-B, וגם... כן? זו טענה כללית. להביא דוגמה אחת זה לא מוכיח כלום. אפשר להביא דוגמה, לא הבנתי את השאלה, עכשיו אני מבין את השאלה, אז פשוט יכול להיות שיהיה איבר שגם ב-A וגם ב-B אותו איבר, ואז זה נפרח, הטענה הזאת. אבל אז... לא. תביא דוגמה נגדית עוד פעם, אל תספר לי את הסיפור הזה מפני שממנו אני לא יכול להבין. כשאתה אומר ב-A ו-B יש אותו איבר, אז אני אקח A שווה ל-1, B שווה ל-1, אז הקבוצות יהיו דווקא שוות. כשבנתון היה כתוב שהן שונות. ואם ב-A יהיה 1 ו-2 ו-B יהיה 3 ו-2 ו-3, לא טוב. ו-B יהיה 3. לא טוב. אם תיקח 3, אם 3 יהיה איבר של B, אז הוא כבר ישחק את התפקיד של ה-Y מכאן. אז זו תהיה דוגמה לטובת הטענה, אבל אנחנו רוצים להפריך אותה. אלא אם כן אתה רוצה להוכיח, ואז צריך לעשות זאת באופן כללי. טוב. נשמע תשובה מראשון. בבקשה. שלום, אני חושב דווקא שהטענה כן נכונה, לפני שבטענה הראשונה אמרנו שהקבוצות שונות, לא זרות. זה לא טענה, זה הנחה. כן, זה הנתון של השאלה שלנו, שהקבוצות שונות. הנתון אומר שהקבוצות שונות, לא זרות. נכון.
אז יכול להיות שיש X של A שהוא גם X של B. כן, אבל זה לא מפריע לזה שקיים איבר X אחר ששייך ל-A ולא שייך ל-B, וכל מיני דברים אחרים, נכון? זה שיש איבר משותף זה לא סותר את מה שכתוב פה. נכון, אני חושב שזה לא צריך לסתור את מה שכתוב, אלא צריך להצדיק את מה שכתוב. למה זה מצדיק את מה שכתוב? אם יש איבר ששייך ל-A וגם שייך ל-B, זה לא מצדיק את העובדה שיש איבר ב-A שלא שייך ל-B. אין קשר. כי אותו איבר, אנחנו מדברים על איבר ספציפי, לא על איבר מסוים. אני חושב שאיבר ספציפי ומסוים זה אותו דבר, אבל... אני עדיין לא... אתה רוצה להוכיח, תוכיח, כן? אם הקבוצות שונות, בוא נרשום, בבקשה. אם A שונה מ-B, אז מה יקרה? אז A מקיימת... יכול להיות ש-A מקיימת החלה ב-B, ו-B מקיימת החלה ב-A. אני לא מבין. זה לא הגדרה של ההחלה. אבל לא כתוב פה שהקבוצות הן זרות. מה שכתוב פה שקיים איבר מסוים ב-A שלא שייך ל-B. וגם קיים איבר מסוים ב-B שלא שייך ל-A. כן? לא כתוב פה שהקבוצות זרות. בגלל זה אני מצדיק את הטענה. אז תוכיח אותה באופן כללי. תראה לי שתמיד לכל שתי קבוצות שונות יש איבר כזה ב-A שלא שייך ל-B, ועוד יש איבר ב-B שלא שייך ל-A. תוכיח, בבקשה. בשביל ששתי קבוצות יהיו שונות, לא שוות, חייב להיות להם שונות, חייב להיות להם איבר שאין פה ואין פה. לא חושב. בשביל שיש שוני ביניהם. תסתכל. אלא כן, הם זרות. לא, לא, אני חושב ש... אתה אומר דברים שאני לא ממש מצליח לתפוס. אתה מסמד שיש איבר שאין פה ואין פה. קח את הקבוצות האלה, כן? A שווה 1 ו-B שווה 1, כן? קבוצות שוות דווקא, נכון? כן, קח את האיבר 2, הוא לא פה ולא פה. מה זה שייך מה שאמרת על העובדה שהקבוצות הן לא שוות? למה אמרת בהתחלה שהקבוצות שונות? נכון, אבל אתה אמרת שאם הקבוצות שונות, מה שמאפיין אותן זה יש איבר שלא נמצא פה ולא נמצא פה. אז אני אומר, זה קורה תמיד, גם כשהקבוצות שוות. הקבוצות לא יכול להיות שהן חלקית ממש אחת לשנייה. זאת אומרת, B לא חלקית ממש ל-A ו-A לא חלקית ממש ל-B. לא נכון. מאיפה זה? מה פתאום? מחבר שלי בכיתה. תחליף אותו בחברה. קח את הקבוצות האלה, כן? כן? בי חלקית ל-A ממש? כן, ואין שונות. נכון. יפה. אז זה מצדיק את הטענה. זה לא מצדיק שום דבר, אתה לא הוכחת את זה, אתה רק אומר שזה מראה לך כביכול שהטענה היא נכונה, כן? אבל לא הוכחת שום דבר, מה זה מצדיק את הטענה? אתה צריך להראות שאם A שונה מ-B, ואז אתה, כל מה שאתה יודע זה ההגדרה של השוויון, שעדיין לא הזכרת אותה אפילו, כן? שמזה נובע מה שכתוב פה. טוב, אני מרים ידיים. גם אני. טוב, אז אני מבקש תשובה נכונה סוף סוף. ננסה לשמוע אותה מאשדוד. כן, בבקשה. הלו. כן. ההפרחה של הטענה הזאת. כן. לא, אין לנו תשובה. טוב, אז נעשה משהו בצפון. חיפה. הלו.
הלו. כן, בבקשה. סלם, אם X שווה ב-A ו-X לא שווה ב-B, זאת אומרת ש-B לא חלקית ל-A? אבל על איזה X את מדברת? אני לא הבנתי, על איזה X את מדברת? על X שווה ב-A, תו ש-X שווה ב-B. אבל לא נתון כזה דבר. אומרת ש-B לא חלקית ל-A. עוד פעם, מה שנתון זה ש-A שונה מ-B, כן? לא נתון שום X ושום Y. כן. השאלה אם את יכולה להוכיח שקיים X כזה או לא. אם כן, תוכיחי. כן, אבל אל תדברי עליו מבלי להוכיח את קיומו. לא, זה צריך להוכיח. נכון, זה נתון וזה מה שצריך להוכיח, כן? להוכיח או להפריך, כן? כן, אז אם A שונה מ-B, זאת אומרת ש-A לא חלקית ל-B ו-B לא חלקית ל-A. לא, אני לא יודע איך הגעת לזה. עוד פעם, אם A שונה מ-B, כן, מה זה אומר? שאז A לא חלקית ל-B. כן, וגם? וגם כן, B לא חלקית ל-A. איך הגעת לזה? ניסית לשלול את ההגדרה של השוויון, נכון? כן. מה אומר השוויון? מתי A כן שווה ל-B? כשחלקית ל-B ו-B חלקית ל-A. יפה. אז עכשיו, מה השלילה של טענה מן הסוג זה וגם זה, כדי שזה לא יתקיים, מה צריך לקרות? ששניהם לא יהיו נכונים? לא, שיהיה קיים, אבל ב-A שווה ל-B שהוא לא יהיה ב-B. כן. שיהיה קיים אבל ב-B, שהוא לא איבר ב-A. רגע, עכשיו סיבכת אותי. רגע, אנחנו עוד לא גמרנו את הסיפור הזה, אחר כך נעבור לאיברים. מה שאני טוען זה שמה שאת אומרת כאן הוא לא נכון. הנה, תקחי דוגמה למה שאת אמרת. A שווה 1, כן? B שווה 1, 2, כן? A שונה מ-B? כן. כן? ואז את אומרת ש-A לא חלקית ל-B, וגם B לא חלקית ל-A. זה לא נכון, מפני ש-A כן חלקית ל-B, כן? אז מה שאת אמרת כאן זה לא נכון. איפה הטעות, את יודעת? בשלילה. או. כן? יכול להיות שרק אחד מהם מתקיים, לא שניהם. כן? כן. אז מה זה אומר? שאם אנחנו נבחר בדיוק אותו דבר גם כאן, נקבל דוגמה נגדית. בדיוק אותו דבר. כן? אז לא קיים שום Y, נסתכל, אנחנו רוצים גם את זה וגם את זה, אבל בצורה כזאת לא קיים שום Y ב-B למשל, שלא שייך ל-A, נכון? A. וזהו. כן? והטענה מופרכת. כן. וזהו. תודה רבה. שימו לב, טעות קטנה, בחיים הרגילים לא הייתם חושבים כך לרגע, כן? זאת אומרת, אם מישהו היה אומר לכם, מישהו שאתם מכירים אותו, כן? שהוא גר בווילה מפוארת, אבל אין לו מכונית, היה בא ואומר, תשמע, יש לי וילה וגם וולבו, כן? אז הייתם אומרים, אתה משקר. אבל אם הוא היה אומר, יש לי וילה או וולבו, הוא לא משקר. כן, וזה לא קשה לגלות זאת. אבל ברגע שעוברים ל-A ו-B במקום וילה ווולבו, מתחילים פתאום להתבלבל. אז אם הטענה לגבי השוויון, כי ש-A חלקית ל-B וגם B חלקית ל-A, השלילה שלה זה ש-A לא חלקית ל-B, או B לא חלקית ל-A. כן, זו טענה מופרכת. אם יש עוד שאלות, בבקשה, אתם יכולים לשאול. אני לא התכוונתי שזה ייקח לנו כל כך הרבה זמן הסיפור הזה, אבל אני מקווה שמשהו הובהר לנו ממנו. יש עוד הצבעות מנתניה, אז אם צריך אני מוכן להתייחס. למי שרוצה שישאל שאלות בבקשה הוא מוזמן. טוב, אז
כן. התכוונתי לבטל. אה, אוקיי. טוב, בסדר. אז יש בכל זאת עוד הצבעה מראשון. בבקשה. שלום, כל הכיתה לא הבינה, הם פשוט מתביישים להתקשר. טוב, אז לפחות אתה לא ביישן, כן? אז תגיד מה אתה לא הבנת. לא, לא, לא הבנתי כלום. אתה מבין מתי שתי קבוצות הן שוות? כן. כן. הקבוצות האלה שוות? לא. לא. עכשיו תסתכל על הטענה שכתובה כאן. קיים איבר X ב-A, כך ש-X לא שייך ל-B, וגם קיים איבר Y ב-B, כך ש-Y לא שייך ל-A. אתה מבין את הדרישה הזאת? כתוב פה שיש בהכרח איבר ב-A שלא נמצא ב-B, וגם יש איבר ב-B שלא שייך ל-A. כן? עכשיו בואו נשלב את שני הדברים הללו, ואז נקבל שהטענה מכאן אומרת כך, שאם A ו-B קבוצות שונות, כן? אז בהכרח המצב הוא כזה, שיש איבר אחד לפחות X ששייך רק ל-A, ואיבר אחר, Y, ששייך רק ל-B. זה מה שהטענה הזאת אומרת, כן? ואני אמרתי, לא, יכול להיות שהקבוצות הן שונות, אבל הן במצב כזה. יש רק X כזה, אבל אין Y כזה. זה הכל. הבנתי. טוב, בבקשה. אם יש עדיין אי-הבנות, אל תתביישו, כן? עם הבושה הזאת גוברים את הקורס לא טוב. אל תתביישו, תשאלו. אין שום בושה בלא להבין. הבושה היא ללכת מבלי להבין. טוב, אז עכשיו אני רוצה לעבור בכל זאת לנושא הבא, לדבר על שקילות בין קבוצות. עכשיו, אני לא הולך להתייחס להגדרה של התאמה חד-חד-ערכית. התאמה חד-חד-ערכית זה מושג שהוא אצלנו מוגדר באופן אינטואיטיבי, לא כל כך מדויק, אבל המובן שלו הוא מדויק. הכוונה ששתי קבוצות הן שקולות, אם לכל איבר בקבוצה הראשונה מתאים על ידי איזושהי התאמה שאנחנו בונים, אם נדע לעשות אותה, מתאים איבר אחד ויחיד בקבוצה השנייה וההפך. במילים אחרות, שתי קבוצות הן שקולות, אם ניתן לסדר את האיברים שלהם בזוגות, כך שכל איבר בקבוצה הראשונה יקבל בן זוג אחד ויחיד בשנייה, וההפך, כן? כאילו יש לכם שתי ערימות גדולות מאוד של כל מיני תלמים, אנחנו רוצים לבדוק אם בשתי הערימות יש אותו מספר של איברים, נקרא לזה, ואז אנחנו לא יודעים לספור. תחשבו על אנשים שלא אין להם את המושג הזה בכלל של ספירה או של מספרים, אז כל מה שהם יכולים לעשות, לקחת עצם מן הערימה הראשונה ואחד מן השנייה ולהרחיק אותו. אחר כך עוד פעם, עצם מהראשונה ועוד עצם מהשנייה ושוב לזרוק. וכך הלאה, ברגע שהערימה אחת נגמרה והשנייה עדיין נותר ממנה משהו, אז זה אומר שבשנייה היו יותר איברים. אם במקרה זה נגמר באותו זמן, כן? אז מגיעים לערימות ריקות, אז נאמר שבעצם שתי הערימות המקוריות היו אותו מספר של איברים. עכשיו, מה ההגדרה בכל זאת של השקילות? נניח שהמושג הזה של התאמה חד-חד-ערכית קיים. מי יודע מתי נאמר ששתי קבוצות A ו-B הן שקולות? מה צריך לקרות כדי שהדבר הזה יהיה נכון? הצבעה מאשדוד, בבקשה. שלום. בהנחה ששתי הקבוצות הן סופיות, בשביל לבדוק אם הן שקולות, צריך שמספר האיברים שלהן יהיה שווה. במקרה שהן אין סופיות, צריך שתת קבוצה של אחת מהן תהיה שווה
בעצם אני לא בטוח. גם אני לא, אני לא מכיר את ההגדרה. חד אדם אתה מחד חד ערכית. צריכה להיות אתה מחד חד ערכית בין איברי הקבוצות. כן, זה הכל. אם קיימת... התאמה חד-חד-ערכית בין שתי הקבוצות. זה הכל. אם קיימת התאמה כזאת, אנחנו אומרים שהקבוצות הן שקולות. יש עדיין עזרה מרמת גן. אם צריך, אני מוכן לשמוע דעות נוספות. לא. עכשיו, אני לא אשאל אתכם כדי לא לבזבז את זמננו יותר על המידה, אבל שימו לב לדבר אחד. יש בהגדרה הזאת מילת מפתח אחת. אתם יודעים מה היא? זה לא נאמר, זה לא שתי קבוצות. המילה שתיים פה בכלל מיותרת, כי אפשר להבין גם כך שמדובר בשתי קבוצות. אבל יש מילת מפתח אחת חשובה. הצבעה מלוד, בבקשה. שלום, לדעתי כל איבר של A צריך שיתאים לו איבר אחד ויחיד ב-B. בסדר, זה מה שאומר... זאת שקילות. כן, אבל מה זאת אומרת שמתאים לו? יכול להיות של איבר ב-B, אם הוא נגיד שני איברים שהם זהים, אז אי אפשר להתאים אותו ל-A. רק איבר אחד שאפשר להתאים אותו ל-B. אני לא כל כך הבנתי את זה, תראי, אני יכול למשל לקחת את הקבוצות האלה, 1, 2 ו-3, כן? בקבוצה 1, 2. אלה okay. קבוצות שלפי ההגדרה שלנו לא נראות לנו שקולות, נכון? נכון. עכשיו, אני עושה התאמה כזאת. כן? לכל איבר של A, okay. כן? מתאים איבר אחד ויחיד של B. לאחד מתאים איבר אחד ויחיד של B והוא אחד. לשתיים מתאים איבר אחד ויחיד ב-B שהוא אחד. לשלוש מתאים איבר אחד ויחיד ב-B שהוא אחד. אז יש התאמה. עכשיו בוא נעשה את זה גם הפוך, אין לי בעיה, כן? כן? אז הנה גם לכל איבר של, כן? שתיים, שלוש, אחד, שתיים, A ו-B, כן? לכל איבר של B מתאים איבר אחד ויחיד ו-A. כן? ולכל איבר של A מתאים איבר אחד ויחיד ו-B. אז לא שניהם שקולות אחת לשנייה. בכל זאת לא שקולות. אז מה שאומר בפי הראשונה, אז רק A שקולה. לא. עוד פעם, לדבר... גם ש-B יש איבר אחד. לא. הבעיה היא במקום אחר, בניתוח הזה שלכל איבר מ-A מתאים. אנחנו צריכים לדבר קודם כל על התאמה, שקיימת התאמה, כן? מי ש... צריך לעשות את ההתאמה הזאת ואותו מושג, ההתאמה חד-חד-ערכית. להגיד שלאחד מתאים משהו, אז כל הזמן מתאים. למה לא מתאים לו? מה רע לו להיות מתאים לאחד או להיות מתאים לשתיים, כן? אלא צריך לדבר על קיום ההתאמה חד-חד-ערכית. ההתאמה חד-חד-ערכית היא באמת משהו שאנחנו נדבר עליו בהמשך, אבל הכוונה היא שלכל איבר פה, כן, התאמנו מישהו, מי שלא בלבד, כן? זאת אומרת, כך שלכל איבר בקבוצה... צריכה להיות התאמה כללית בין שתי הקבוצות, כן? זאת אומרת, אם אני מתייחס לזה, אם אני אומר לכל איבר מ-A מתאים איבר מ-B, זה לא מספיק. אלא צריך להגיד שיש התאמה, כן? שעושה את המלאכה בדיוק בצורה כזאת, היא דואגת. היא בעצמה דואגת שלכל איבר של A מתאים איבר ויחיד של B, וגם לכל איבר ב-B מתאים איבר אחד ויחיד, על ידי אותה התאמה. זאת אומרת, אם אני מדבר על אותה התאמה, אז מה שעשיתי פה זה כבר לא היה עובד, כי תחת אותה התאמה שאני התאמתי כאן, לאחד מ-B לא מתאים איבר אחד ויחיד של A, כן? לכן צריך קודם להגיד את המילה התאמה, קיימת התאמה. להגיד שלכל איבר של A מתאים איבר של B זה לא מספיק, אז נשמע משהו, כן? כל אחד יכול להתאים לו מה שבא לו, כן? כל אחד מהקבוצה A יכול להסתכל ל-B ולהגיד, לי מתאים 2, ו-2 יגיד גם לי מתאים 2, גם אני אוהב את 2, כן? ואני אוהב גם את 3. מילת המפתח פה זה קיימת, קיום התאמה חד-חד-ערכית. יש עוד הצבעות מלוד וירושלים. בבקשה. שלום.
אולימפיאן ירושלים, אני לא הצלחתי לחבר אותו אם צריך, אנחנו נחבר אותך שנית אם תצביע. הערה חשובה. לא, משוואה זה לא מושג שאנחנו הגדרנו, כן? אני יכול, אתה מתכוון לזה שמשוואה לפעמים... כן. אחד שווה ל-B, ש-A מבוצע A ו-B מבוצע B. אז התשובה היא כזאת... אז זה עוד אחד בזה לכל הדברים. לא, לא, לא. לא, אתה יכול לפעמים... זה יכול להיות שהתאמה חד חברתית היא... תשמע, הסיפור הזה הוא סיפור שהוא לא לגמרי מוגדר, ואתה צריך להיות אלו. הנה, תסתכל למשל על הדוגמה הבאה, כן? יש את הקבוצה 1, 2, 3, כן? והקבוצה 2, 3, 4, כן? או, סליחה, 2, 3, 5, כן? אז עכשיו אני מגדיל לך את המחת חדרכית. איך? X עובר ל-X ועוד 1. כן? אבל זה מתאים רק לאלה שניים. ואחר, כן? ואז מתאים את 3 ל-5. זאת התאמה חד-חדרכית, אבל היא לא מוגדרת על פי כלל אחד. כן? מוגדרת על די שני כללים. אפשר להגדיל את המש... ודאי, נראה לך שלא? כן. זאת אומרת, להגדיר התאמות אפשר בהרבה מאוד צורות. אז אם יש לנו מזל ויש נוסחה כזאת, אני לא תמיד יכול לרשום אותה, זאת אומרת, יש גם התאמות שלא ניתן לרשום אותן בעזרת נוסחה, כן? אז אנחנו משתמשים בדרך כלל בכאלה ש... כן. אם אין לי נוסחה כללית, אז אני אתקן אותה קצת, כן? אבל יש אין סוף אופציות לעשות דברים מן הסוג הזה, כן? אז לא תמיד... שתירות אפשר גם בקבוצות אינסופיות? כן. לבד התאמה חד-חברתית שונה. חלק מהקבוצה אחד וחלק אחר של... כן, כן. אפשר להשתמש גם בשלושה כללים, לפעמים גם באינסוף כללים. הסיפור הוא מסובך. אבל אנחנו עוסקים בדרך כלל בדוגמאות קלות יחסית. אז עכשיו תסתכלו על דבר כזה. ההתאמה הזאת, בין הקבוצה 1-2, לקבוצה... 3-4.
כן, שמתאימה את 1 ל-3 ואת 2 גם כן ל-3. מה אתם אומרים? אחד חד ערכית? או לא? הצבעה מנתניה. כן, ההתאמה הזאת היא לא חד-חד-ערכית, כי אתה מתאים איבר אחד לשני איברים מהקבוצת המקור. נכון. הקבוצות שקולות אבל או לא? הקבוצות שקולות, כי קיימת התאמה חד-חד-ערכית, אחד לשלוש ושתיים לארבע. יפה. רציתי לשאול שאלה אחרת. האם מבחינתך התאמה שמשאירה בחוץ את אחת המקורות היא התאמה או לא? לא, ודאי שלא. זהו, אז זה התאמה. כן, אתה מתייחס כרגע למושג הפונקציה. התאמה חד-חד-ערכית היא מה שנקרא פונקציה חד-חד-ערכית ועד. אנחנו נדבר על זה בהמשך. נכון, בדיוק, בדיוק. אז מה זה אומר לנו עכשיו? שוב, משהו שקשור למילה קיימת. כן? למה הקבוצות הן שקולות? הקבוצות הן שקולות... מפני שקיימת התאמה חד-חד-ערכית ביניהן, ולא קשה להציע אחת כזאת, כן? למשל, 1-3 ו-2-4. כן? יש התאמה כזאת. ולכן הקבוצות שקולות. יש עוד הצבעות, חיפה, תל אביב, רמת גן. אם אתם רוצים לשאול משהו או להוסיף משהו, בבקשה, אם לא פשוט, סולמית 5 יפתור את כולנו מן הצורך להתייחס לזה. טוב, אז נפנה לתל אביב. מי שהצביע עם תל אביב, בבקשה להרים את השפופרת. טוב, אז נעבור לרמת גן. מה שעדיין לא הבנתי זה אם בקבוצות אינסופיות יש לך שתי קבוצות שלכל אחד חסר אותה מספר של איברים שונים. איך אתה רושם התאמה כזאת? למשל, לקבוצה אחת חסר את המספר 1, לקבוצה שנייה את המספר 2. איך אתה רושם התאמה בין שתי קבוצות כאלה? אתה מתכוון לקבוצת המספרים... אתה מתכוון לקבוצת המספרים הטבעיים למעט איבר 1, כן? בדיוק. לעומת קבוצת המספרים הטבעיים למעט מספר שני. אוקיי, עוד מעט... בסדר, אז זאת שאלה אחרת, עוד מעט נפתור אותה, בסדר? לבקשתך. אבל רק תן לי לגמור עם הסיפור הזה. אז שימו לב למה שיצא כאן. יצא ששתי קבוצות יכולות להיות שקולות מבלי שכל התאמה ביניהן תהיה חד-חד-ערכית. אל תטעו לחשוב שכל התאמה, אלא מספיק להיות קיימת אחת כזאת. אז לכן בין קבוצות שקולות ייתכנו גם התאמות לא חד-חד-ערכיות. זאת אומרת, לא כל התאמה צריכה להיות חד-חד-ערכית, יכול להיות שיש גם כאלה שלא. מה שמובטח הוא שיש לפחות אחת. כשאומרים קיימת, אז מבטיחים לנו שיש לפחות אחת כזאת. אז הנה שאלה, האם הקבוצות הבאות שלכאורה לפחות נראות לנו מאוד שקולות, קבוצה הזאת, n פחות 2 נגיד, ו-n פחות 3. עוד לא דיברנו על הפרש בין קבוצות, אמנם, אבל אני מניח שאתם כבר מכירים את המושג. בכל מקרה, הכוונה פה לקבוצת המספרים הטבעיים שממנה הרחקנו את המספר 2, וכאן קבוצת המספרים הטבעיים שממנה הרחקנו את המספר 3, והשאלה היא האם הקבוצות הללו הן שקולות.
אם כן, להוכיח. ואם לא, להוכיח שלא. נשמע הצבעה תשובה מתל אביב, בבקשה. וכן, הן כן שקולות. כן, בגלל שאם אתה מוריד, אם אתה מוריד מספר אחד מ-N, ואתה בהתאמה אחרת אתה מוריד גם מספר אחד מ-N, עדיין יש להם את אותו מספר איברים. אני לא יודע מה זה, המושג הזה, מספר איברים בכלל, ומה זה שייך להגדרה שלנו. ההגדרה אמרה ששתי קבוצות הן שקולות, אם קיימת התאמה חד חדרכית בין שתי הקבוצות. אז מה אתה רוצה ממני עם מספר האיברים פתאום? אני לא מבין. אתה מנסה עכשיו לשנות את ההגדרה. אוקיי, אם הן שקולות יופי, אבל עכשיו תוכיח. לפי ההגדרה. לא לפי מה שאינטואיטיבית נראה לך בסדר, כן? יש הגדרה וצריכים לכבד אותה, כן? חוץ מהאינטואיציה שלנו. שהיא גם חשובה, אבל היא לא הוכחה לעולם לעובדה מתמטית. כי היא יכולה להטות. נכון? תודה. בבקשה. זאת אומרת, שימו לב, אחד הדברים שהכי נראים לנו ברורים מבחינה אינטואיטיבית, נכון? שקבוצה לא יכולה להיות שקולה לחלק אמיתי שלה, כן? לחצי שלה, למשל. לא יכול להיות. אבל הנה עובדה שלפעמים, למרות האינטואיציה הפשוטה שלנו, דברים כאלה קורים. ולכן אנחנו צריכים להיצמד, לכן משתמשים במושגים מתמטיים, בהגדרות. בהוכחות אנחנו חייבים לנצל אך ורק הגדרות או משפטים שהוכחנו. כאן לא הוכחנו עדיין שום דבר, כך שאין לנו ברירה אלא להשתמש בהגדרה. אז בא מבת ים, בבקשה. שאלו? כן, בבקשה. כדי להוכיח שקבוצות הן שקולות, צריך לעשות התאמה חד-חד ערכית ביניהן. וההתאמה הזאת תהיה, אם נקרא לקבוצה ימנית A ולקבוצה שמאלית B. טוב, הנה אני רשמת. נתאים בין A ו-B את אחד אחד. כן, זה ה-B, כן? N פחות 3. כן, אז נתאים מ-A ל-B את אחד אחד. נכון. את 3 ל-2. הוא עלה את 4 ל-4, 5 ל-5 עד אינסוף אינסוף. נכון. אז ההתאמה המתאימה. תודה רבה. 1 ל-1, 3 ל-2, ו-N עם N לכל N שגדול שווה 4, כן? היא חד חד ערכית בין שתי הקבוצות. אז פה הייתי צריך לרשום, כן, את הקבוצות, אבל רשמתי אותם למעלה. בין שתי הקבוצות. וזה מבטיח, אז אם כן, השתמשתי באיזשהו כלל, או כלל קצת, כן, הוא קצת לא אחיד. הוא עובד לכל N גדול שווה 4, אבל לפני כן אני מתאים את 1 ל-1 ואת 3 ל-2. כן? בצורה כזאת, אני לא אבקש מכם הוכחה בהמשך לדברים הללו, כי אנחנו עוד לא למדנו עוד כמה מושגים בפונקציה שיאפשרו לנו לתת הוכחה פורמלית, אבל מה שאני מבקש מכם, כשאתם אומרים ששתי קבוצות הן שקולות, להצביע על התאמה ולהגדיר אותה כהלכה. אם ההתאמה הזאת באמת היא חד חד ערכית כמו שנדרש, דיינו. אבל אם לא, אז יורידו לכם נקודות. אני לא מבקש כרגע להוכיח שבאמת זה כך, למרות שדי ברור לי שלכל איבר פה מתאים איבר אחד ויחיד כאן, ואני יודע בדיוק, זאת אומרת, כל איבר שתיתנו לי ב-N פחות 2 בקבוצה הזאת, לא משנה מי זה, אני יודע בדיוק מי הבן זוג שלו בקבוצה השנייה וההפך. יש עוד הצבעות מרמת גן בתל אביב. אז אלה קבוצות שקולות. עכשיו הייתי רוצה לשאול שאלה נוספת.
בענייני שקילות, הנה, נתונה הקבוצה הזאת. A שווה קבוצת כל המספרים מהצורה 3n פחות 1, שn שייך לי. זה לא קשה לשים לב שזאת קבוצה שהיא חלקית לקבוצת המספרים הטבעיים, ואפילו חלקית ממש. כי המספר הראשון בקבוצה הזאת, כש-n שווה 1, יהיה 3 פחות 1, שזה 2. אחר כך נקבל את 5, אחר כך את 8, וכך הלאה. אבל זאת קבוצת כל המספרים מהצורה 3n מינוס 1, כש-n עובר על כל המספרים הטבעיים. אני רוצה שנוכיח, או נפריך, כל אחת מן הטענות הבאות. הטענה הראשונה היא ש-A שקולה ל-N. אם זה נכון להוכיח ואם לא, להביא הפרחה לזה. עכשיו שימו לב, כדי להוכיח ששתי קבוצות הן לא שקולות, לא כל כך פשוט. אם הבנתם את ההגדרה, ההגדרה אומרת שכדי שהן יהיו כן שקולות, חייבת להיות התאמה חד-חד-ערכית אחת ביניהן. כדי שלא יהיו שקולות, אתם צריכים להראות שלא קיימת שום התאמה, זאת אומרת שאין שום אופציה, שום אפשרות שמישהו אי פעם ימצא התאמה חד-חד-ערכית בין שתי הקבוצות. אז עכשיו השאלה היא האם A קבוצה ששקולה ל-N, לקבוצת המספרים הטבעיים. אם כן, להביא הוכחה, ואם לא, להפריך. הצבעה מחיפה, בבקשה. שמי אריק. אם אנחנו ניקח את שתי הקבוצות ואנחנו בעצם נתאים לכל N את הביטוי הזה 3N מינוס 1, אז בעצם אנחנו מקבלים התאמה שהיא חד חד ערכית. נכון. כלומר, את 1 ל-2 לצורך העניין, את 2 ל-5, את 3 ל-8 וכן הלאה. וגם הפוך, כמובן. נכון. אז הקבוצות הן שקולות, כי ההתאמה המתאימה לכל n טבעי את 3n מינוס 1 השייך ל-a היא חד-חד-ערכית. והמזל הגדול כאן היה פשוט שהקבוצה A הוגדרה על ידי נוסחה פשוטה, כן? שהיא ממש מצביעה להתאמה עצמה. לא תמיד הדברים הם כל כך נוחים, כמו שראיתם בדוגמה הקודמת, אפילו שהקבוצות נראו יותר פשוטות, היינו צריכים לעבוד קצת, אבל זה יסתדר. טוב, יש הצבעה מתל אביב, אני רואה. עכשיו תחשבו על הסעיף הבא, האם זה נכון או לא. ירושלים, כן. קיימת את המה כזאת, זה נכון. כן. שאלה נכונה, וכבר אתן למשל דוגמה, שנשווה כל מספר מן למספר שדומה לו ממש ב-N3 מינוס 1, נגיד, נשווה את 2 ל-2, את 5 ל-5, ואז יצא ש-1 אין לו ול-3 אין לו ול-4 אין לו. יפה. ולא חסרות התאמות גרועות, אפילו שהקבוצות הן שקולות, כן? אז למשל, ההתאמה, אני אתן לכם משהו עוד יותר פשוט, שמתאימה, אז
הדוגמה ששמעתם היא שלכל מספר 3n-1 ב-a, את המספר עצמו, כן, היא תהיה התאמה שהיא לא התאמה חד-חד-ערכית, מן הסיבה הפשוטה שאז הרבה מאוד איברים ב-n יישארו ללא בן זוג. אני אעשה משהו עוד יותר גרוע. את 1. אני מתאים את כולם ל-1. כולם. אז היא לא חד-חד-ערכית כמובן. כן, מפני של מצד 1 לאיבר 1 ב-n, סליחה. למספר 1 ששייך ל-n, יש המון המון בני זוג, אין סוף. כל מספר אחר, קבוצת המספרים הטבעיים, היא לא, לא יקבל שום בן זוג. שזאת התאמה מאוד מאוד לא חד-חד-ערכית. טוב, ו... עוד סעיף אחד, אני מתקן פה משהו כדי שנצא גם להפסקה היום. אז הסעיף הבא אומר, טוען, שכל התאמה חד-חד-ערכית בין A ל-N חייבת להתאים את המספר N, אני ארשום את זה, את N השייך ל-N ל-3N-1 השייך ל-A. אם זה נכון להוכיח, אם לא להפריך כרגיל. את באה מירושלים, בבקשה. תשובה היא כן, כי איך שאני מבין, אחרת אם נוריד מספרים מהם, נגיד נחבר את 1 ואת 3 ו-n, אז כבר 2 יהיה לבד, אז לא יהיה אחד חד-חד-ערכי. זאת אומרת שאתה אומר שהאופציה היחידה שיש לבן אדם לעשות התאמה כזאת, כן? זה להתאים... במקרה שלנו, כאילו, במקרה שרוצים לעשות את זה, אילן. כן. זה די מוזר. זאת אומרת, תחשוב למשל שיש לך קבוצה, כן? הרבה יותר פשוטה. קבוצה שיש בה שני בנים. כן? וקבוצה שיש בה שתי בנות. כמה התאמות חד-חד-ערכיות אתה יכול להתאים בין שתי הקבוצות לפי דעתך? יכול לעשות 4 התאמות. איך אתה עושה 4 שונות? זאת אומרת, את הבן הראשון, נגיד אתה מתאים לבת הראשונה. את הבן השני לבת. שתי קבוצות, אז יש לי רק 2. נכון. זאת אומרת, אם אתה אומר, אם הם אומרים לרקוד לזוגות, אז יש לך רק שתי אופציות. נכון, לשדך ביניהם. נכון? זאת אומרת, אם אתה נגיד אחד הבנים, אז ברור לך שיש לך רק שתי אופציות, נכון? יפה. וברגע שאתה בחרת את שלך, השני מסכן, מסתפק במה שנותר. זאת אומרת, יש בדיוק שתי התאמות אפשריות. עכשיו, אני נותן לך קבוצה, תסתכל. אין סוף בנות ואין סוף בנים. ואתה אומר, יש רק אופציה אחת להתאים התאמה חד-חד-ערכית, זאת אומרת, לתת להם לרקוד בזוגות. לא, לא התכוונתי לזה, התכוונתי לומר שכאילו,
חייב שכל מספר בין משדף לו איזה משהו, אחרת... נכון, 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 גם אני מתכוון בדיוק לאותו דבר, יש לך אין סוף אנשים, וכל אחד, כן, צריך למצוא בן זוג. אתה אומר, יש רק אופציה אחת שכל אחד ימצא בן זוג לעצמו, רק נוסחה אחת. לכל אחד מראש, כן, יש רק אופציה אחת. זאת אומרת, הבן הראשון שמסתכל על קבוצת אין סוף הבנות, כמה אופציות יש לה? יש לו אין סוף. נכון. אז למה אמרת רק אחת? לא, אני כיוון שאומר שה... כאילו שזה חייב להיות שלכל N יהיה איזה התאמה באיפשהו ב-A. אז לא, ודאי שלא מוכרח שיהיה... אפשר לסדר את זה בכל מיני וריאציות שמחברת אחד... תן לי וריאציה אחת טובה. תן לי מספר אחר. יפה, עכשיו תגדיר לי וריאציה אחת טובה. הנה, המספרים פה הן 2, 5, 8, 9, סליחה, 11... וכך הלאה, כן? תן לי התאמה חד חד-ערכית שהיא לא מהסוג הזה. נגיד אני אעשה 1 ל-8 ו-3 ל-5 ו-4 ל-2 ו-2 ל-1. רגע, רגע, אל תבלבל אותי. מניין לי שנקבל ככה התאמה חד חד-ערכית, אתה עדיין צריך לדאוג שלכל אחד יתאים. אז תראה, מה שאני יכול לעשות זה ללכת עדיין לפי הכלל הזה, כן? למשל, אבל פה להחליף זוגות. זה קורה גם בחיים. זהו. כן. עכשיו אתה רוצה עוד חילוף, תעשה עוד אחד. כן. אבל אני מבטיח בצורה כזאת, יש לי כלל פה, כן? זאת אומרת, כאן לפי הכלל N ל-3 N מינוס 1, וכאן כלל אחר, 1 ל-5 ו-2 עם 2. בצורה כזאת אני יודע בדיוק מי הבן זוג שלה, של כל אחד. אני כיסיתי את כל האיברים של הקבוצה הראשונה, גם של השנייה, וזאת התאמה חד-חד-ערכית שונה. כן, אז התשובה היא לא, כי גם ההתאמה הזאת היא חד-חד-ערכית. ואני יכול למצוא עוד אין סוף, כמובן. בבקשה. זאת אומרת, הבעיה היא כזאת, שאנחנו רגילים, שיש נוסחאות, מתמטיקה זה נוסחאות. לא, מתמטיקה זה קודם כל לחשוב. אז אם ההגדרה הייתה שקיימת התאמה מסוימת, ולא אמרו לנו נוסחה אחת בלבד, או התאמה שמוגדרת על ידי נוסחה, אלא התאמה שדואגת לזה שיש בן זוג אחד לכל אחד. וההפך. אז הנה, אני דאגתי לזה, כן? לאו דווקא על ידי נוסחה אחידה. זה לא מפריע לאף אחד, עדיין יש לי התאמה חד-חד-ערכית, הקבוצות שקולות על פי ההתאמה הזאת. ואם כן, יש לא מעט אופציות להתאים התאמות חד-חד-ערכיות. אז בין קבוצות שקולות יש המון התאמות. כאלה שהן חד-חד-ערכיות וגם כאלה שהן לא חד-חד-ערכיות. שום דבר לא צריך להפריע. זאת אומרת, מה שאנחנו רוצים זה רק שתהיה לפחות אחת שהיא חד-חד-ערכית. טוב, אנחנו נמשיך אחרי ההפסקה ונדבר על נושאים שקשורים בקבוצות סופיות ואין סופיות, אז נחזור בעוד כ-10 דקות.
אני צריך נדבר טיפה על מה שאמרנו, על קבוצות סופיות. ואין סופיות. עכשיו, אין לי מושג מה זה, זאת אומרת, יש לי מושג אינטואיטיבי, נאמר, מה זה סופי, מה זה אין סופי, אבל זאת לא הגדרה מתמטית, אני צריך להסתמך על משהו מדויק, שבעזרתו ניתן בהמשך גם להוכיח דברים, ולא על כל מיני סיפורים שמזכירים לי מה המילה סופית איכשהו מסמנת עבורי, אלא צריכים פשוט הגדרה. והגדרה של קבוצה, למשל, אינסופית, אז קבוצה A נקראת אינסופית, אם, אז מה צריך להיות, מה צריך לקרות כדי שקבוצה תיקרא אצלנו אינסופית? מי שיודע, מוזמן להצביע ולהזכיר לנו. הצבעה מאשדוד, בבקשה. מצטער ולא הצליח, אז אנחנו נעבור לירושלים, בבקשה. קבוצה אינסופית לפי ההגדרה, מה שזכור את הסופית זה שהיא שקולה לקבוצה שחלקית ממנה. רק באופן כזה זה אינסופי, אחרת זה קבוצה סופית. תסתכל, הקבוצה 1-2. היא שקולה לקבוצה 1-2? קבוצה 1-2 שקולה, כן. כן, כל קבוצה שקולה לעצמה. זה קבוצה חלקית אליה, לא קבוצה ששקולה אליה, אלא קבוצה שחלקית אליה. כן, הנה, 1-2 לא חלקית ל-1-2? חלקית הבי הקו התחתום, אם קיימת קבוצה בי, אם תפספס את הפרט הזה תקבל שכל שתי, כל קבוצה בעולם היא אינסופית, כן? שחלקית ממש ל-A, כן, ושקולה ל-A. תודה רבה. אז אל תשכחו, זאת ההגדרה ואין בלתה. שאר הדברים לא מעניינים אותנו כאן. הם יפים ונחמדים ככל שזה נוגע לאינטואיציה שלנו, אבל לא יותר מכך. לפעמים יכולים להיות אפילו לא נכונים. מה שנכון זה השימוש בהגדרה. באופן דומה, קבוצה שהיא לא אינסופית, היא סופית. אבל אנחנו יכולים לרשום כאן משהו שקבוצה A היא סופית, אם אין קבוצה חלקית ממש ל-A ששקולה ל-A. יש עוד הצבעות רבות, אם אתם רוצים להוסיף, לשאול. ואגב, אל תצביעו כל הזמן סולמית אפס, כי אין לי מושג למה הכוונה, אין בזה שום טעם. אם יש שאלה, כבר אמרתי כמה פעמים, תצביעו על ידי סולמית 9, תשאלו ונשמח לעזור. אבל כדי שאני אוכל לעזור, פשוט תשאלו. יש הצבעה מ... לוד, בבקשה. שני דברים. דבר ראשון לא הבנתי, ודבר שני סולמית אפס לא אומר כאילו שתסביר אותה. מה לא הבנת? שום דבר. כאילו, את ההגדרה של קבוצה אינסופית. מה זאת אומרת קבוצה שחלקית ממש ויש כולה ל... מה זה חלקי ממש אתה יודע? מה זה חלקי ממש אתה יודע? בערך. המושג של החלה ממש, זה מושג שדיברנו עליו בעבר, כן? זאת אומרת שיש קבוצה של חלקית, ושונה מ-A, כן? שגם שקולה ל-A.
אז הנה למשל הקבוצה הזאת, 1, 2, כן, קבוצת המספרים הטבעיים ניקח למשל. אז לקבוצה הזאת יש קבוצה חלקית ממש, למשל הקבוצה B שהיא 2, 4, כן, שיש כל המספרים הזוגיים. הקבוצה הזאת B היא חלקית ממש ל-N, B ניתן להוכיח בקלות שהיא שקולה ל-N, ולכן יוצא מכאן ש-N היא קבוצה אינסופית. כן, הסיבה לזה שהקבוצה N היא אינסופית לא מפני שהיא לא נגמרת או כל מיני דברים מהסוג הזה, אלא מפני שעל פי ההגדרה שלנו, ניתן להראות שקיימת קבוצה שחלקית ממש ל-N וגם שקולה ל-N, ולכן N קבוצה אינסופית. זה המשמעות של ההגדרה הזאת. אבל שוב, אתם צריכים קצת לקרוא את מה שכתוב בספר, כי זה מסוג הדברים הבסיסיים שמופיעים שם. לכן אני עובר עליהם קצת במהירות כדי שנגיע סוף סוף ליישומים. יש עוד הצבעה מרמת גן. יש לי שתי שאלות. כן. שאלה אחת, אם יש קבוצה שיש לה שקולה, ויש קבוצה שהשקולה שלה היא אותה שקולה פחות איבר מסוים. כן. כן? כן. יכול לומר שאחת משתיים אינם אינסופיות, מה צריך להוכיח את זה, איך מוכיחים, מי מוכיחים? אפשר להוכיח את זה לפי אותה הגדרה, מפני שמה שאתה אומר כרגע, כן, זה ש... למשל הקבוצה השנייה, כנראה שאתה מתכוון לשקולה הזאת, כן? כן. היא שקולה ל-B פחות איבר אחד שאני מקווה, X, ששייך ל-B, כן? זאת אומרת שאתה הורד את האיבר מזה. לא, זה לא הייתה שאלה שלי פשוט. קבוצה אחת, כן? ששקולה לקבוצה אחרת. כן. כן? כן. עכשיו יש אותה הקבוצה הראשונה שאמרנו, שקולה כן. לאותה הקבוצה פחות איבר אחד. כן. כן, אבל אם... מה קבוצה... אנחנו נאמר על הקבוצות האלה? אז אם A... מה שאתה אומר בעצם ש-A שקולה ל-B, כן? וגם A שקולה ל-B פחות אחד. וגם ל-B פחות אחד. כן, אז יוצא בעצם ששתי הקבוצות הללו שקולות כבר. למה? גם ה-B ל-B פחות אחד. כן, מפני שאם שתי קבוצות הן שקולות לאותה קבוצה, הן שקולות ביניהן כבר. אתה יודע למה? כי... נגיד שיש לך התאמה מכאן לכאן והתאמה מכאן לכאן, כן? אז אתה תתאים לכל איבר מפה, כן? את החבר של החבר, הרי יש לו חבר ב-A, ולכל איבר ב-A יש חבר ב-B פחות X, כן? אז החבר של החבר זה מי שמתאים לו כאן, וניתן להוכיח שזאת התאמה חד חד ערכית. ולכן מוכרח שיש לה קבוצות חייבות להיות אינסופיות? אני לא אמרתי את זה, רגע, רגע. אז מה שיוצא עכשיו, B שקולה, יש לה קבוצה ששקולה לה, אתה צריך להוכיח, זה לא קשה, ש-B פחות X היא חלקית ממש ל-B, כן? ולכן B אינסופית. זה כל מה שאני יכול לומר. אתה רוצה להוכיח ש-B פחות X היא אינסופית, אז אתה צריך למצוא גם לה קבוצה חלקית ממש ששקולה לה, כן? מה שאתה מתכוון להגיד שקבוצה ששקולה לקבוצה אינסופית, היא קבוצה אינסופית. אבל מה אומרת ההגדרה? אתה רוצה להוכיח שקבוצה אינסופית, תמצא לה קבוצה חלקית ממש ששקולה לה. רגע, זה קבוצה אינסופית. כן. היא חלקית עצמה, כאילו לקבוצה אחרת. כן. כן? כן. תמיד היא תהיה עצמה אינסופית, נכון? נכון לומר את זה? זה נכון, אבל צריך להוכיח. זה גם נכון, וגם צריך להוכיח. מבנה שעוד פעם, אני חוזר על זה, כן? זה נראה לך אינטואיטיבית ברור, אז יש לנו קבוצה אינסופית, כן? אם נוסיף לאיבר ודאי שהיא תישאר אינסופית, אבל מה אתה עושה עכשיו? אתה נטפל למילה אינסופית ולא להגדרה, כן? יכולנו לקרוא לקבוצה כזאת קבוצה נחמדה, כן? קבוצה שיש לה קבוצה חלקית ממש השקולה לה. עכשיו, קבוצה שמוסיפים לאיבר והייתה נחמדה קודם, לא בטוח שתישאר, נכון? נחמדה. כן? זאת אומרת, אתה בסך הכל נתפס לשם, למשמעות שהשם הזה מזכיר לך, אבל אתה צריך להשתמש אך ורק בהגדרה. ההגדרה אומרת שיש קבוצה חלקית ממש ששקולה לה, זאת ההגדרה של קבוצה אינסופית. אז אם אתה אומר שקבוצה ששקולה לקבוצה אינסופית היא אינסופית, אתה צריך להוכיח את זה, שגם לקבוצה השנייה ששקולה לראשונה יש קבוצה
חלקית ממש שיש כולן. קשה. כאילו אתה מוכיח אינסופית. ניתן להוכיח, אבל זה לא מספיק, כן, אבל זה לא מספיק, צריך להוכיח את זה בקיצור, אפשר להסתמך על זה. הבנתי, ועוד שאלה, שנייה. אם יש לך קבוצה אינסופית שהיא עצמה חלקית וקבוצה אחרת, כן? כן. קבוצה אינסופית שהיא חלקית. כן. כן? כן. ניתן להוכיח, כאילו, צריך להוכיח דבר כזה שנייה. ודאי. זה אותו סיפור בלי. מה ש... כן. Okay. אגב, okay. בבקשה, הדברים הללו מופיעים בחלקם הגדול בתוספת ליחידות 1, 2 ו-6. תסתכלו על זה, תראו שזה אלה הוכחות לגמרי לא פשוטות. עכשיו, בואו ננסה לפתור בכל זאת משהו יחסית לא קשה, והוא מזכיר את מה שמופיע ב... מה שמופיע בממן הראשון. הנה שאלה. נתונות קבוצות A ו-B. עכשיו, אתם תסלחו לי שאני לא חזרתי על הגדרות האיחוד וההפרש והחיתוך, אבל אני מקווה ש... אלה לא הדברים שלא מובנים לכם. אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, אני רק משתמש בהגדרות הללו כרגע לצרכים אחרים. אז ידוע לנו ש-A איחוד B שווה ל-A פחות B, ומה שאני רוצה עכשיו שנעשה והוכח כי B היא קבוצה ריקה. שום דבר בינתיים שקשור לקבוצות סופיות ואינסופיות או לשקילויות, לזה נגיע עוד מעט. אבל כרגע אני לקחתי שתי קבוצות ואני יודע שהאיכות שלהם שווה להפרש שלהם. אני רוצה להוכיח שהקבוצה B היא קבוצה ריקה. אגב, כדי שאני לא אשכח, מפני שהיו כמה שאלות, שעת ההנחיה שלי בכל מקרה בימי שישי בין 12 ל-2 כפי שהודעתי. מה שקורה הוא שלפעמים כשאני מדבר בטלפון או שהטלפון תפוס, אז מפנים אוטומטית למזכירה אם אני שוכח לנתק אותה, ואז אתם יכולים להשאיר הודעה או לחזור אחרי כמה זמן. אם בכל זאת אתם לא מצליחים לתפוס אותי בין השעות הללו, אתם יכולים לנסות גם בימים אחרים להתקשר ולהשאיר הודעה אם אני לא נמצא ואני אנסה לחזור אליכם. בואו נעשה את זה כך, מפני שבהתחלה באמת יש הרבה פניות, בדרך כלל כך שמי שצריך, אני יכול להמליץ על ימי שני כימים לא רעים להתקשרות, מהבוקר ועד 4 נגיד. אתם יכולים לנסות גם כן, זה בסדר מצדי. אם מי שלא מצליח לתפוס אותי ביום שישי, ולמי שלא נוחות השעות האלה בכלל, אז שיתקשר מתי שבא לו וישאיר הודעה ואני אנסה לחזור, בתנאי שתשאירו לי שם ומשפר טלפון עם הודעה קצרה. בואו נשמע הצבעה מתשובה מחיפה. בבקשה. הלו, שלום. בבקשה. ככה, אם A איחוד B שווה ל-A פחות B, אז בעצם אם אנחנו מורידים את הקבוצה B, אז אנחנו מקבלים את הקבוצה A לבד, נכון? בצד הימני של השווה.
אז בעצם אנחנו מגיעים ש-A איחוד B שווה ל-A. עכשיו, B לא יכול... לא, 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 עדיין לא הבנתי. B לא יכולה להיות חלקית. מה לא הבנת? זאת אומרת, מה שאתה אומר שאיכשהו A איחוד B שווה ל-B? A איחוד B, סליחה, לא ל-B, ל-A. אמרתי ל-A. אה, ל-A, אוקיי. עכשיו, כן. ולמה? אם היינו לוקחים, נגיד, מקרה שזה לא מתקיים, מה שאני אמרתי עכשיו, אז היה מקרה אחד בלבד, ש-B חלקית ל-A. זאת אומרת שהקבוצה B היא חלקית ל-A. ורק אז לא הייתי יכול להגיד שבעצם B שווה לקבוצה ריקה, או ש-B היא קבוצה ריקה. אני לא הבנתי שום דבר, אני חושב ש-B יכולה להיות קבוצה לא ריקה, למשל, במצב כזה. תסביר לי למה לא. במצב הזה? כן. אז אני אגיד לך, בגלל שאנחנו מדברים על מצב מצד ימין של השווה, אנחנו מדברים על מצב שאנחנו לוקחים את קבוצה A, ואנחנו מורידים את קבוצה B, פחות הקבוצה B, כל הקבוצה B. כן. כן? כן. יפה. עכשיו, קבוצה B לא יכולה להיות חלקית לה, זאת אומרת, בתוך הקבוצה, או שמוכלת בתוך הקבוצה A. אני חושב B. שכן, למה לא? דווקא כן. אתה אומר שלא יכול להיות? אני אומר שכן יכול להיות. בוא נתווכח. מתוך הנתון, A איחוד B? כן. מתוך הנתון ש-A איחוד B? כן? לא, מה שאני רוצה להגיד... כן, כן. לא, מה שאני מתכוון זה שטיעונים מן הסוג הזה לא יכול להיות, כן? הם לא מקובלים כהוכחה, כן? זה שמאוד מקומם אותך הדבר הזה, אני מבין אותך, כן? אבל עדיין אתה צריך להביא... תחשוב עכשיו שאני לא בן אדם שמבין דברים, אלא סתם מכונה, מחשב, כן? תסביר לו, לא יכול להיות, הוא יבין משהו? אפשר לקחת... לא, אז אתה יכול לעשות ככה, אפשר לקחת X שהוא איבר ב-A פחות B. לשם מה? אבל אני רוצה להוכיח ש-B היא קבוצה ריקה. כן, אבל אני אוכיח לך שאין בעצם אף X שיכול להיות שייך ל-B. אבל אתה לקחת X ששייך ל-A פחות B, ודאי ש-X הזה לא יהיה ב-B, אבל אולי יש איבר Y. אחר ששייך ל-B. אתה צריך ללכת... לא, אני לוקח... אוקיי, אני לוקח אבל איבר X כאיבר כלשהו, לא חשוב אם הוא יהיה Y, Z או לא משנה. איפה אתה לוקח אותו? אני לוקח איבר כזה שנקרא X, שיכול להיות איבר כלשהו, שהוא איבר נגיד בביטוי A פחות B. כן, אבל זה לא יעזור לנו מפני ש... עוד פעם, אני מסביר לך, יכול להיות ש-X ששייך ל-A פחות B, לא שייך ל-B. 100%, אבל יכול להיות שיש איברים אחרים, לא כמו אלה שאתה בחרת, כן? כי אתה הגבלת את עצמך לאיזשהו איקס ששייך ל-A פחות B, כן? אבל יכול להיות שיש איקס אחר בעולם, לא כזה, ששייך ל-B. ואנחנו צריכים להוכיח, כן, מחשב שיבודוק אותך עכשיו יגיד, רגע, רגע, אדוני, אתה צריך להוכיח שאין שום איקס בעולם ששייך ל-B, לא רק כאלה שאתה בחרת, כמו למשל כאלה ששייכים ל-A פחות B. אוקיי, אז אני צריך להמשיך לחשוב. נכון. תודה רבה, כי מה שאתה אמרת זה באמת מעלה הרבה מחשבות, ומחשבה שזה מעלה אצלי למשל, זה שיכולתי לתת לכם פה עוד כל מיני נתונים, יכולתי לרשום גם ש-C איחוד D שווה ל-T, וגם ש... כן, אל תכתוב את זה כי זה קשקוש, זאת אומרת, אין פה טעות, גם ש-X פחות Y שווה ל-Z, כן, כל מיני נתונים משוגעים אחרים יכולתי להוסיף, הייתי יכול להגיד לכם עדיין ש-B שווה לקבוצה הריקע. זאת אומרת, כשאתם צריכים להוכיח משהו, אל תתחילו מהנתון באופן עיוור, מפני שיכול להיות שיש הרבה נתונים. כמו שקורה בחיים, יש המון המון נתונים, ומהם אנחנו צריכים להשיג משהו מסוים, את זה. תסתכלו על המטרה, אל תראו באוויר, ולכל כיוון אולי זה ידוע גם במטרה, אלא תסתכלו קודם, תזהו את המטרה, ורק אחרי זה תתחילו להשתמש בנתונים. אני רוצה להוכיח ש-B היא קבוצה הריקע. עכשיו אני אתן לו עוד אחד או שניים לעזור לי, אבל הזמן שלנו רץ והייתי רוצה בכל זאת לפתור עוד כמה שאלות. נשמע תשובה מראשון. בואו נעשה את זה קצת יותר זריז אם אפשר, כדי שנצליח לסיים את השאלה הזאת. שלום. בבקשה. אם נצייר דיאגרם אדוון... דיאגרם אדוון לא אומרת שום דבר. A כגדול. לא, לא, לא. תסתכל דיאגרם אדוון, כן? זה הקבוצה A. כן, הטענה היא כללית. עכשיו תחפש את ה...
הפרש בין A לבין B עוד יותר מסובכת, זה לא הוכחה. אבל למה סיבכת את העניינים? כי זה פשוט. לא, אני מסבך מפני שפה מדובר על כל שתי קבוצות A ו-B שמקיימות משהו, כן? אז אני אבחר דווקא את העיגול הפשוט. יפה, אבל מה נעשה אם הקבוצה A לא עיגול פשוט כמו שאתה רוצה, כן? אלא קבוצה כזאת. אתה מתחייב, ההוכחה מדברת על כל A ו-B. כל מצב ש-A יחוד B שווה ל-A פחות B, אתה צריך להוכיח ש-B שווה לקבוצה הריקה. כן? לכל קבוצה שבעולם, כן? הקבוצה הזאת יכולה לכלול למשל כמה תמונות יפות של פיקאסו, כן? לא רק עיגול כזה סתם. אז אל תצייר, עדיף שתעשה הוכחה כללית על סמך ההגדרות. אז מסקנה מזה, ציור איננו הוכחה לשום דבר. טוב, ניסיון אחרון מרמת גן, אחר כך אני אתן איזשהו פתרון, כי אני חייב שנתקדם קצת. בקבוצה השמאלית, נקרא לה למשל T, כמו שאמרת? כן. אז כל איבר של B נמצא בקבוצה השמאלית, כל איבר של D נמצא בקבוצה השמאלית. נכון. בקבוצה מימין, כל איבר של B אינו נמצא בקבוצה. זה הזמן. אם שוות, זה אומר ש... ש? אין איקס כזה, ולכן הקבוצה עצמה היא ריקה. לא, אז מה שאתה אמרת זה ש... שכל איבר של B לא שייך ל-B, נכון? כן. כן, יפה. ולכן השוויון הזה נכן רק ב... נכון. נכון. תודה רבה. עכשיו, מה שהוא התכוון לספר לכם זה הדבר הבא. עכשיו תסתכלו מה זאת הוכחה בדרך השלילה. יש פה שתי אפשרויות, או שבי ריקה או שלא. אני הייתי רוצה לפסול את האופציה שבי לא ריקה. ואז אומרים, טוב, בואו ניקח את האופציה הזאת, נניח שבי לא ריקה. יש כאלה שכותבים נניח בדרך השלילה. כששוללים, שוללים את מה שצריכים להוכיח. זאת אומרת, מנסים לרגע לבדוק, נו, בואו נראה מה יהיה אם הוא לא מתקיים הדבר הזה, כן? הנתון לא לשלול אותו בבקשה, זה נתון שאנחנו מקבלים אותו כקביעה מראש שצריכים לקבל אותה ולא לשנות אותה, כן? מה שנתון לא משנים, לא ניתן לשלול, כן? כי אחרת זה לא אותה שאלה. אז נניח שבי לא ריקה, זאת אומרת, יש פה שתי אופציות, או שהיא ריקה או שהיא לא ריקה. בואו נבדוק מה יקרה אם היא לא ריקה. אז קיים איבר X ששייך ל-B. לפי הגדרת האיחוד, אז לפי הגדרת האיחוד, X איבר ב-A איחוד B. מפני שבאיחוד נמצאים כל האיברים השייכים לפחות לאחת משתי הקבוצות. לפי הנתון, נקבל ש-X שייך ל-A פחות B. כלומר, X שייך ל-A, זה דבר שלא מפריע לאף אחד, אבל גם X לא שייך ל-B. אז אם נסתכל על מה שיצאנו ממנו ואיך שזה נגמר הדבר הזה, זו כמובן סתירה. אז לכן, האפשרות הזאת, בעצם לא ייתכן ש-B שונה מקבוצה ריקה, ומה שנותר זה ש-B שווה לקבוצה ריקה. שימו לב, אני ניגשתי למה שאני רוצה להוכיח. ואמרתי, או שהוא נכון או שהוא לא נכון. אם הוא לא נכון, הנה מה יקרה לנו. לכן האופציה הזאת נפסלת, ומה שנותר זה ש-B חייבת להיות קבוצה ריקה. יש עוד הרבה מאוד הצבעות, אני מתנצל על זה שלא העליתי את כולכם, פשוט הזמן לא מאפשר, אבל אם יש שאלות או משהו שמציק לכם למרות כל מה שכתבתי, אז אתם מוזמנים להמשיך להצביע ואני אחבר אתכם. הצבעות מאשדוד, תל אביב וירושלים. אז עד שאתם מחליטים אם אתם רוצים התחברות או לא, אני ארשום את הסעיף הבא. שוב, נתונות קבוצות A ו-B, כך ש-A איחוד B שקולה, בסדר, לא חשוב, נגיד ל-A פחות B. זאת אומרת, עכשיו אני יודע ש-A פחות B שקולה ל-A איחוד B. הוכח או הפרך?
בי חייבת להיות קבוצה ריקה. זאת אומרת, האם נובע מזה שבי היא קבוצה ריקה? בבקשה, יש הצבעות, שאלות מתל אביב. מי שהצביע מתל אביב, זמן להרים את השפופרת. טוב, אז אם לא נעבור לירושלים. בעניין של האיחוד, שאמר כבר שמבקשים להוכיח בי שווה לקבוצה ריקה. כן. אז לדעתי, קודם כל, A חוץ בי, כלומר, הם חייבות להיות קבוצות זרות. למה? כי אי אפשר, אתה, כדי ש... כשבי קבוצה, אם מוכיחים שבי קבוצה ריקה, אז חייב להיות, אז לא, אי אפשר לאחד אותם. למה אי אפשר לאחד? כל שתי קבוצות אפשר לאחד אותן. לא, אין שום קשר ליכולת שלנו לאחד או לא. האיחוד מוגדר לכל שתי קבוצות אפשריות. וגם אם בי קבוצה ריקה? כן. מה האיחוד של קבוצה ריקה עם קבוצה מסוימת? זו אותה קבוצה. לא הוספנו איברים. אתה לוקח את האיברים השייכים לפחות לאחת משתי הקבוצות, אז... במקרה הזה אתה לקחת את כל האיברים של A, כן? והוספת את כל האיברים של B, שפירושו לא הוספת עוד שום דבר נוסף, חדש, ולכן נשארת עם האיברים של A. האם אפשר לאחד אותם? אז A ו-B הם לא חייבות להיות קבוצות זרות? לא חייבות, אבל שים לב, אנחנו רוצים להוכיח או להפריך. זאת אומרת, אתה לוקח כאילו מובן מאליו שבי חייבת להיות ריקה כאן. אני לא אמרתי שבי חייבת להיות ריקה, כן? אתה רוצה להוכיח, זכותך, כן? אבל הנתון שלנו הוא לא שבי ריקה, אלא ש-A חוד בי שקולה ל-A פחות בי. ובי שווה לקבוצה ריקה? לא, את זה צריכים להוכיח. או להפריך. אני לא אמרתי שזה לא נכון, כי... אם זה לא נכון, אז אתה צריך להפריך. אין התאמה חד חד ערכית. לא, התאמה חד חד ערכית בטוח שיש, מפני שזה נתון ש-A פחות B שקולה ל-A חוד B. כשאומרים זאת, אז מבטיחים קיומה של התאמה חד חד ערכית. השאלה אם קיומה של התאמה חד ערכית כזאת מחייבת בי להיות ריקה. זאת השאלה כאן. לא. אם לא, תן דוגמה. לא, שב-A יש אחד. תן דוגמה. בקבוצה A יש 1-2. בקבוצה A יש 1-2, בקבוצה B יש 2-3. לא, זה לא יסתדר לך, אז מפני שאז A חוד B... זה 1, 2, 3, נכון? זה A פחות B, זה 1 בלבד, לא שקולות. אז אוקיי, אז A זה 1, 2, ו-B זה 3 ו-4. זה עדיין לא יסתדר. תבדוק טוב אותה טעות. זה נחמד שאתה מנסה, אבל אתה צריך למצוא משהו שעובד. אם יש. כן, בסדר. זהו, בוא נראה ש... פתח את הכיוון. טוב, אני נפש. טוב. ניסינו. בבקשה. את באה מרעננה. אנחנו חיברנו אותך, סגרת, טוב. אז נעבור לרמת גן. שלום.
הלו. בבקשה. טוב. בוא נגיד למשל שאפשר להפריך את זה בדרך שאם ניקח את A קבוצת כל המספרים הטבעיים. יפה. ו-B קבוצת המספרים הזוגיים. אז אם אתה מחסר את, את המספרים הזוגיים מכל המספרים וזה עדיין נשאר שקול, כאילו, מספרים הזוגיים לכל המספרים הטבעיים. אני אקח משהו עוד יותר פשוט ברשותך, כדי שאני לא אכתוב הרבה. אז מה זה A חוץ B? זה N עצמה. ו-A פחות B זה N פחות 1, שזה קבוצת המספרים 2, 3 וככה, נכון? אז A חוד B שקולה ל-A פחות B על ידי ההתאמה N מותאם ל-N ועוד 1, נכון? נכון. כל N ששייך ל-N אני מתאים אותו ל-N ועוד 1 בקבוצה השנייה, אז הקבוצות האלה שקולות, אבל B לא ריקה והטענה מופרכת. תודה רבה. יש עוד הדבעות מחיפה ורמת גן. אז שימו לב, כשהיה שוויון בין הקבוצות A חוד B ו-A פחות B, זה חייב את B להיות ריקה. כשהייתה רק שקילות, זה לא חייב אותה דבר. יכולה להיות יפה מאוד לא ריקה, אפילו ענקית. עכשיו, מצב אחרון. אני מניח שקילות בין שתי הקבוצות הללו, אבל בנוסף, גם ש-A חוד B קבוצה סופית. אני רוצה להוכיח עכשיו שבכל זאת, במצב כזה, B קבוצה ריקה. הצבעה מרמת גן, בבקשה. במספרים, בקבוצה סופית, אנחנו יכולים לדבר במונח של מספר איברים. לא. ששקול למספר איברים אחר, ולכן קבוצות שקולות. לא. מוגדר, ההגדרה של קבוצה סופית, נתתי אותה קודם כל, לא היה בה שום מזכור של מספר איברים. בוא נגיד ככה, A חוד B. זה אומר ש-B הוסיף איברים ל-A. כן? אולי כן, אולי לא. זה אומר ש-B חיסר איברים ל-A. כן. כאשר פעם אחת עושה חיבור ופעם אחת חיסור, מספר האיברים משתנה. זה לא הוכחה. זה אינטואיציה נפלאה, אבל זה לא הוכחה, מפני שההגדרה של קבוצה סופית היא מה? אתה זוכר מה היא? שאין לה קבוצות חלקיות ממש ששקולות לה. יפה. זה הדבר היחיד שאתה יכול להשתמש בו. מה לעשות? אוקיי, ואני מבקש, זאת אומרת, כל מה שאנחנו שומעים עכשיו זה נורא חשוב כדי שלא נטעה בעתיד. חייבים, כשמגיע הרגע של ההוכחה, אנחנו אנשים פורמליים, לא מסתכלים ימין, לא משמאל, האינטואיציה לא חשובה. היא חשובה אולי כדי לגלות את ההוכחה הנכונה, אבל ההוכחה הנכונה חייבת להסתמך אך ורק על הגדרות. הצבעה מתל אביב. שלום. בבקשה. הלו. כן, בבקשה. מה שצריך להוכיח זה
אם A unite B זה קבוצה סופית, זאת אומרת שאין לה קבוצה חלקית ששקולה לה. חלקית ממש. אם אני מניח שב-B יש איבר, חלקית ממש, כן. אז אם אני מניח שב-B יש איבר, זאת אומרת ש-B לא שווה לקבוצה הריקה. אתה רוצה ללכת דרך השלילה, כן? אז קיים, קיים, איך ששייך לשלילה. Okay.